אני פותח את הישיבה בהתאם למה שהודענו וסוכם אתמול. אנחנו לא נקיים היום סדר יום של המשך דיונים בחקיקה, וסדר היום והמשך הדיונים בחקיקה יידחו לשבוע הבא. לפיכך אנחנו נסיים את הישיבה. תמה הישיבה, הישיבה הבאה תתקיים ביום שני בתאריך ב' בחסלב. זה לא נראה לי סביר, אנחנו היינו רוצים ללכת אחורה בזמן, אבל זה לא ילך. כן, הישיבה נעולה, תודה רבה.